שפתנו. זה הטופוגרפיה. אותה תמונה מקרוב, אתם יכולים לראות את העצים במפנה הצפוני מול הצפיפות של העצים במפנה הדרומי. זה אחת השפעות של הטופוגרפיה, לא ההשפעה בלעדית. גורם נוסף שהוזכר שם במערכת הפרמטרים שאחראים ליצירת קרקע זה הגורם הצמחי. מה שאתם רואים פה, הצבע הצהוב, זה חזריות שבמקרה זה התפתחו על הסלע. עכשיו, חזזית זה צמח שהוא שיתוף בין פטריה לעצר. אבל מה שקרה כתוצאה מן השיתוף הזה, א', כתוצאה מרוחות שזרמו קרוב לפני השטח, אם הרוחות הפיעו גרגרי חול ונעצרו, חוץ מזה יש הפרשה של הצמחים שעוזרת לבליה של הסלע. כל זה דיברנו בפגישה הראשונה. אז נזכור את זה. אותו דבר, פה חזזיות, אתם רואים, צבע אחר. שוב חזזיות. וכאן חזזיות שהתפתחו על עץ. אוקיי. עכשיו, בואו נראה מבחינת הקרקע. ראיתם את חלוקת הגשמים. בגדול אנחנו אומרים את הדבר הבא. האזור הים תיכוני זה האזור שבו כמות המשקעים היא מעל 400 מילימטר שנתי. עכשיו יש פה חלוקת משנה שלא נעשה אותה בין 400 ל-300 ובין 300 ל-200 ניקח את זה בין 40 ל-200 כגבול אחד וזה האזור הים תיכוני המדברי. זה האזור מעבר בין האזור הים תיכוני לאזור המדברי כאשר האזור המדברי זה האזור עם פחות מ-200 מילימטר גשם. אז בגדול חילקנו את ישראל לשלושה אזורים אקלימיים. האזור הים תיכוני, שזה מ-400 מילימטר ומעלה. האזור המעבר, שזה בין 400 ל-200. והאזור המדברי, מ-200 מילימטר ומעלה. אוקיי? אני חושב שיש לכם את זה.